טוב, ערב טוב. כותרת של ההרצאה, אני לא אחזור עליה, אבל אני אציג בפניכם את הנחת היסוד של הגיאולוגיה, שנקראת הנחת היוניפורמיטריאניזם, שהוא נוסחה כבר ב-1785 על ידי ג'יימס הטון, והיא אומרת שההווה הוא מפתח להבנה של העבר. זאת אומרת, אירועים שהתרחשו, שאנחנו מכירים אותם מההווה, מאפשרים לנו להבין את העבר. אם רואים אלמוג בים, והוא חי במים חמים ורדודים, אנחנו מבינים שגם אלמוג מאובן שמצאנו מלפני 100 מיליון שנה, אנחנו משערים שהוא חי בתנאים דומים. ועכשיו, השאלה המעניינת היא, האם ההנחה הזו שמשמשת את כל הגיאולוגיה, תקפה בכל האירועים? ואני היום אציג בפניכם, אדון איתכם, בתופעה קוראה Mass Extinction, הכחדות המוניות, הכחדה המונית, תקופה שעסקתי במחקר של הרבה שנים בגיאולוגיה, והיא תופעה שאין לה אנלוג מודרני שמאפשר לנו להשתמש בהווה כמפתח להבנה של העבר. וזאת שאלה האם הכחדות של היום שהאדם גורם היא חלק מ-Mass Extinction, זה אולי אם יהיה זמן בסוף. כשאנחנו מסתכלים, אתם יודעים שהעולם בביוטה, בעולם החי והצומח, יש כל הזמן הכחדה של יצורים והופעה של יצורים. וכאשר יש יותר הכחדה מאשר הופעה, אנחנו נשארים עם מאזן שלילי. האקסטינקשן רייט הזה, שהוא יכול להיות גבוה או נמוך או יציב, זה איזון מושלם, מתואר פה בגרף הזה. פה אתם רואים לאורך ההיסטוריה הגיאולוגית מ- 0 עד 600 מיליון שנה אחורה, אתם רואים פה את ה-extinction rate, ואתם רואים שהוא לא קבוע, אלא יש תקופות שבהן אנחנו רואים פיק, קפיצה מאוד גבוהה, למשל ב-Cretaceous Tertiary, במעבר בין תקופת הקרטיקון לטרציאר לפני 65 מיליון שנה, למשל במעבר מתקופת הפרם לטריאס לפני 250 מיליון שנה, אלה תקופות שבהן יש פתאום הכחדה בסדרי גודל עצום. אנחנו מדברים על 80 עד 95 אחוז מהאורגניזמים שנעלמים בבת אחת. בהרף עין גיאולוגי, סדרי גודל של 50 עד 100 אלף שנה. זה הרף עין גיאולוגי. וזה בדיוק מעלה את השאלות, אם אנחנו מסוגלים להבין תהליכים כשאנחנו חיים אותם עכשיו, אבל אני טוען שאנחנו רואים, אין לנו אנלוג מודרני שיאפשר לנו לבחון את השאלה הזו. בהרצאה הזו אני אדון איתכם בשתיים מהקטסטרופות האלה, מה-mass extinctions האלה, מהרגעים שבעולם לא נשאר כלום, מלבד ניצולים שמהם לומדים על המנגנון, ושתיים מהן, אני אשתמש בהם כי שתיהן מייצגות שני מנגנונים שונים, ואחר כך אני אנסה לקחת את אחרי שנציג את העובדות היבשות, ננסה לקחת את זה לכמה השלכות ומשמעויות, אני אפילו אעשה מעשה שהוא לא מדעי עד הסוף, אני אנסה לשאול מה ההשלכות של המודלים שאני אציג פה על חברות בני אדם או על מערכות ביולוגיות בכלל. נוח לי שזה יהיה בצד, זה בסדר ככה? אוקיי. בואו נדבר על ההכחדה הראשונה. Cretaceous Tertiary Boundary, המעבר בין תקופת הקרטיקון לטרצייר, 65 מיליון לפני זמננו. ברוכים הבאים לעולם שכמעט כולו ים. זוהי התקופה הקרויה עידן הדינוזאורים, זוחלי ענק שולטים בכל סביבות החיים כמעט, באוויר, אתם רואים בצד תמונות של חלקם ביבשה, באוויר, בים, לצידם רכיחות גדולות כמו המוניטים האלה המיוצגים על ידי שהם אבות אבותיהם של התמנונים של היום, ובים, באוקיינוס גם חד תאיים, מיקרוסקופים כמו זה שפה למעלה, פורמניפרים מהסוג הזה, וכל אלה נכחדים בבת אחת לפני 65 מיליון שנה. בבת אחת. שוב, אני אומר, הרף עין גיאולוגי. מה העדויות שיש לנו להכחדה כזו? אחת העדויות הבולטות והמעניינות היא האנומליה הגלובלית בכל העולם ביסוד אירידיום. אירידיום הוא יסוד שאותכם לא מעניין בכלל, אתם כמעט לא פוגשים אותו, אבל הוא מופיע ברמות גבוהות יחסית במטאוריטים. אני כעת אוסף את העובדות שתכף יבנו את המנגנון מתוך, תשימו לב לעובדות הקטנות. ופה אתם רואים שכבה, השכבה הדקה הזו, החריץ הזה הקטן, זאת שכבה דקה מאוד של חרסית במעבר בין
קריטיישוס, הקריטיקון, לטרצייר. זה בדיוק נקודת המעבר, ואם דוגמים בתוכה את החרסית, אנחנו מגלים שיש בה אנומליה, יש בה העשרה ביסוד הזה, הירידיום, שמצוי הרבה מטאוריטים. אנחנו מוצאים גם בגרגירי קוורץ תופעות, אנחנו קוראים לזה שוק קוורץ, קוורץ שעבר ריסוק והתחה בלחץ מאוד גבוה. מוצאים גם כדורי זכוכית, כמו פה שאתם רואים בצד שמאל, של קוורץ שהותח ונהיה ממנו כדורים. בנוסף, במקומות רבים בעולם, ובעיקר מסביב למפרץ מקסיקו, אנחנו מוצאים משקעים שנוצרו בגל של צונמי ענק, ויש למשקעים כאלה, יש סדר מאוד ברור, קוראים לזה בום הסיקוונס, זה רצף של גרגירים בגודל מסוים, שזה הולך וקטן וכולי, ואנחנו יודעים לזהות אותם מגלי צונמי נוכחיים, כלומר, הנה פה יש משקעים שנוצרו בגל של צונמי ענק. והגדול מכל, ואני לא אכנס למנגנון הזה כאן מפאת הזמן הקצר, אבל לפחמן יש שני איזוטופים יציבים. אתם מכירים את פחמן 14, זה האיזוטופ שמשמש את הארכיאולוגים לקביעות גיל, אבל יש לנו שני איזוטופים יציבים, פחמן 12 רגיל שמופיע, שמיוצר בעיקר בתהליכי הפוטוסינתזה, ולצידו פחמן נדיר יותר, פחמן 13, היחסים ביניהם כאשר יש עלייה בפחמן 13, ולא אכנס למנגנון, הדבר מעיד על ירידה דרמטית בפוטוסינתזה. אז אתם רואים פה קידוח, חתך גיאולוגי. פה אתם רואים, זה השכבות של הסלעים, אנחנו הולכים מהעתיקות יותר עד הצעירות יותר מלמטה למעלה, ופה העקומה הזאת מראה לנו את הפחמן, הימנית מראה את הפחמן 13, את האיזוטופ פחמן 13, ואתם רואים שהוא נופל פה נפילה גדולה מאוד בדיוק, במעבר בשכבת ההכחדה הזו. אז עדות נוספת שיש לנו היא שבאותו מעבר יש הפסקה כמעט מוחלטת בתהליכי פוטוסינתזה בכדור הארץ. תארו לעצמכם מה עובר הדבר, שאין מה שיותר, אנחנו קוראים ייצור ראשוני. לא נוצר חומר חי, אין לצמחונים מה לאכול, אין לצמחונים מה לאכול, אז גם אין לטורפים מה לאכול, וכל המערכה מתמוטטת. תכף נראה מה זה אומר. המנגנון שמוצע לתופעה הזאת, לסדרת התופעות האלה, שתיארתי כאן, שמאחדת כולן, זה הצעה להתנגשות מטאוריטית, התנגשות של מטאוריט ענק בכדור הארץ, שסיפור שמתחיל בחגורת האסטרואידים כנראה. חגורת האסטרואידים היא איפשהו בין מאדים לצדק, ישנו רווח גדול. כשבודקים את המרחקים בין הפלנטות, יש רווח מאוד גדול, מה שאגב בספרי הלימוד של הילדים מראים לכם אליפסות וזה, אין שם שום קנה מידה אמיתי, משום שאי אפשר לשים על נייר את המרחקים בפרופורציות, בגלל שתצטרכו נייר ענק, בגלל המרחקים הלא פרופורציונליים שם, אבל יש רווח גדול שאחת ההשערות היא ששם הייתה פעם פלנטה שהתפוצצה, והמטאוריטים, אותם גופים שמימיים, גופי סלע שמימיים שמסתובבים בחלל, מקורם באותה התפוצצות של פלנטה. עכשיו תראו לכם גוף שמימי כזה שנלכד בשדה המשיכה של כדור הארץ מסיבה כלשהי. ברגע שהוא נלכד בשדה המשיכה של כדור הארץ והוא מגיע אליו בזווית מתאימה שהוא לא נשרף כשהוא חודר את האטמוספירה, הוא מתנגש בכדור הארץ בעוצמה מאוד גדולה. עכשיו העוצמה הזאת וההתנגשות הזאת יכולה להיות בעוצמה, למשל, הממצאים מההכחדה של הגבול קריטיקון טרצייר, ותכף אני אראה דוגמה של המכתש הזה, מעידים על פגיעה מטאוריטית בעוצמה ששווה ל-100 מיליון פצצות מימן. רק תשארו לכם סדרי גודל מהסוג הזה, שמסוגלות לגרום לרעידת אדמה שמשוערת בסדרי גודל של 13 בסולם ריכטר, אין דבר כזה בכדור הארץ. אני חושב שהסדרי גודל הכי גבוהים זה משהו כמו 9 פסיק, משהו, אתם יודעים, בסולם ריכטר זה סולם שכל מעבר במספר זה מעבר בסדר גודל. זאת אומרת, אנחנו עוברים ל-13, זה פגיעה שעשויה לשנות את הזווית של כדור הארץ נטוי כלפי המישור שעליו הוא מסתובב, או את האליפטיות של המסלול. מדובר בפגיעה מאוד קיצונית שיוצרת מכתש שעומקו יכול לחדור כמעט את הקרום של כדור הארץ. כמובן שהוא קורס מיד מסיבות אחרות. פה בצד אני שמתי דוגמה של מכתש מלפני 5,000 שנה מאריזונה, שיש לו גיל, אנחנו יודעים לתארך אותו מפגיעה מטאוריטית קטנה יחסית. עכשיו תארו לכם דבר כזה. עכשיו, הפגיעה
הפגיעה היפה בסיפור של ההכחדה, שאני מדבר עליה, ההכחדה מהחלל הזו, האסון החללי הזה, הוא שניתן, זאת תופעה שניתן לא רק למצוא את כל העדויות שלה, אלא אפילו את המכתש של אותו מטאורית שפגע ביוקטן, אתם רואים פה במקסיקו, בקצה של יוקטן נמצא מכתש קבור, הוא קבור מתחת לאדמה, אבל מיפוי גרבימטרי, מיפוי שבודק את שדות הגרביטציה, ניתן היה לראות את התמונה שאתם רואים פה עכשיו, בצד הימני, מכתש מאוד ברור, שכותרו, אני לא זוכר, כ-100 קילומטרים, אם אני לא טועה, וזה אני לא בטוח במספר הזה כרגע, אבל הוא מאוד ברור, וזה משוער כפגיעה המטאוריטית שהרימה את גל הצונמי הענק הזה שמשקעיו מצויים לאורך, מסביב לכל מפרץ מקסיקו, כאשר המנגנון הוא שבעצם פגיעה מטאוריטית כזו מרימה ענן אדיר, המטאוריט עצמו מתפוצץ, ענן אדיר של אבק מתרומם לגובה רב, בתגובה הראשונה גל חום גדול ושריפות מאפיין את אותם רגעים ראשונים אחרי הפגיעה, אלא שבשלב הבא האבק ועשן השריפות חותמים את האטמוספירה העליונה, את האטמוספירה התחתונה, סליחה, וקרינה אינה חודרת לכדור הארץ, או יש ירידה דרמטית בקרינה שחודרת לכדור הארץ, החשכה של כדור הארץ, הפסקה של תהליכי פוטוסינתזה, והתמוטטות של כל המערכות האקולוגיות, הן בים והן ביבשה. משום שגם, אתם יודעים שרוב הביומאסה מצויה בגופי המים, 75% מהאורגניזמים מצויים דווקא במים, וגם הם צריכים אור, כי הבסיס של שרשרת המזון אצל רוב האורגניזמים במים, שבעולם הוא תלוי באור, אם כי תכף אני אדבר על אורגניזמים שאינם תלויים באור, זה יהיה בהכחדה השנייה. אז אם ככה ראינו הכחדה אחת שמונעת על ידי, שמתועדת על ידי סדרת עדויות מאוד מאוד ברורות, וזה מה שגיאולוגים אוהבים, יש פה אוסף של הרבה עובדות שניתן לחבר אותן ביחד לכדי מודל ברור, אלא שהחיים, ובמשך הרבה שנים, התפיסה הייתה שהאסונות מהחלל האלה מונעים על ידי פגיעות מטאוריטיות. אלא שהחיים הם לא חד-חד ערכיים, הם קצת מורכבים, וישנן תופעות שאינן נופלות כל כך לקטגוריה הזו. ואני רוצה לקחת אתכם עכשיו 250 מיליון שנה אחורה, על המעבר בין תקופת הפרם לתקופת הטריאס, אלה שמות של תקופות, פרם זה מחוז ברוסיה, אני לא אכנס לזה כרגע, שבה אנחנו רואים הכחדה של למעלה מ-90% מהמינים, ואני מזמין אתכם לשאול את עצמכם איך אתה יודע שנכחדו 90% מהמינים, איך אתה מגדיר מין ביולוגי. זה, אם תרצו אחרי ההרצאה, נושא לשיחה מאוד מעניינת, גם מינים הביולוגיים המודרניים רובם לא נבדקו, אם הם מסוגלים להזדווג ולהעמיד צאצאים פוריים. אבל סוף תקופת הפרם, אם ראינו בסוף תקופת הקריטיקון, 75 מיליון אחורה, שהעולם היה בנוי, היה עשוי ים אחד גדול עם איים, ההפך הוא הרבה לפני 250 מיליון שנה, העולם עשוי יבשת אחת ענקית בשם פנגאה, שתישבר מאוחר יותר ליבשת צפונית ודרומית עם ים אוקיינוס הטטיס באמצע. בעולם היבשתי הענק הזה, שיש בו גם ים, אנחנו רואים ביבשה יערות מחט ענקיים, נשלט העולם הזה על ידי מחתניים, יערות מחט אדירים, שלצידם, אתם רואים פה גרגר אבקה, זה הכל צילומי מיקרוסקופ שלי עוד מימיי במכון הגיאולוגי בירושלים, אלה גרגרי הפולן, האבקה של עצי מחט, ולצידם שרחים ענקיים, שהם עושים נבגים, ואתם רואים התמונה התחתונה עם שלושת הכתמים השחורים, אלה נבגים של שרחים. ובים אנחנו מוצאים כל מיני ספוגים וחבצלות ים ונאוטילוסים למיניהם, רכיחות למיניהם וסרטנים ודגים, ים עשיר מאוד. וכמו שראינו קודם,
גם כל אלה נכחדים בהרף עין, בפתאומיות, לפני 250 מיליון שנה. פה, זה מה שנקרא בעגה הגיאולוגית, rain chart, אנחנו רואים פה, תראו לכם שיש פה שכבות של סלע, וכל מספר שאתם רואים כאן, מתאר עומק בקידוח, או בשכבות, ואלה השכבות הנמוכות, ומעליהן השכבות הגבוהות והצעירות יותר, ואנחנו רואים פה, הקווים הכחולים מתארים לנו אלה שמות של אורגניזמים, מיקרואורגניזמים שנמצאו בסלע, זה עבודות שאני עשיתי על קידוחים בארץ במקרה הזה, נמצאו בסלע, ואנחנו רואים באיזה שכבות הם מצויים. אתם רואים שלקראת השכבה הצהובה, כל אלה שלמטה, כל הכחולים האלה נעלמים, אין שם כלום, חוץ מזה דבר אחד שעובר אותם, ויש באיזה שכבה קטנה, שאני קורא לה שם פונגל ספייק, הספייק, או שליטה של פטריות, ואתם רואים פה נבגים של פטריות, כאשר מעליהם מתחילה סוויטה החדשה של אורגניזמים, של מיקרואורגניזמים, כאילו העולם התהפך. הכחדה גדולה, ומאחריה מתחיל עולם חדש. בעצם, אחרי ההכחדה הזו, אנחנו רואים, ההכחדה הזו מפרידה את העולם לשני עולמות. בים, אנחנו רואים את, זה מזכיר קצת את נפילתה של ברית המועצות, איך האוליגרכים, האופורטוניסטים הגדולים, ידעו לזהות סיטואציות, להשתלט על המשאבים. אלה האוליגרכים האלה, העצות האלה, העצה הזו וזו. אנחנו רואים בים, באוקיינוס, מיד אחרי ההכחדה הזו, פריחות עצומות של עצות מאותו אוקיינוס שהתרוקן ממתחרים. והאופורטוניסטים הראשונים מסוגלים להסתער עליו, ואילו ביבשה, אנחנו רואים שלטון של פטריות. אלה, כל אלה נבגים של פטריות, אלה צילומי מיקרוסקופ, שאתם רואים שכל מה שרואים במיקרוסקופ, אין פה גרגרי אבקה, אין פה כלום, יש פה רק או נבגים של פטריות, או שרידים של עצות. כאילו עולם מונוליטי שאין בו מגוון ביולוגי, כמו שאתם מצפים מעולם יציב. זה עולם שהתמוטט לחלוטין, ורק אופורטוניסטים שמסוגלים להגיב מהר לשינויים, מסוגלים להשתלט עליו. זה עולם שכמעט אי אפשר לדמיין אותו במונחים של היום. עכשיו, כמו שראינו קודם, גם כאן, בקידוח הזה שנעשה באלפים הדרומיים, באוסטריה, באיזה פרויקט שהייתי שותף לו, וגם בארץ, בקידוח מחדש קטן, אנחנו רואים שגם פה יש הפסקה בפוטוסינתזה כמעט מוחלטת. אבל אין שום סימנים לפגיעה מטאוריטית, אין שום אנומליה של אירידיום, שום דבר מהסוג הזה. ואני אטען פה שהמפתח להבנה של המנגנון כאן, עד אז ההכחדה הזו לא ידעו להסביר אותה, משום שלא ידעו להסביר במונחים של כולם היו שבועים בקונספט של מטאוריט שפוגע בכדור הארץ, ואין לנו שום עדויות למטאוריטים, וההכחדה הזו גדולה בהיקפה מההכחדה של הפגיעה המטאוריטית 65 מיליון שנה לפני זמננו, שהכחידה את הדינוזאורים וכל חבריהם מסביב. ואני אומר, בוא נלך, וכשננסה לפצח את המנגנון הזה, נתבונן דווקא באקולוגיה של ה-survivors, של אלה שצלחו בשלום את המעבר, אלה הפטריות האלה והעצות האלה הימיות. עכשיו, הפטריות הם יצורים מאוד מיוחדים, אתם יודעים שבטקסונומיה של צמחים ובעלי חיים הם לא נופלים בשום מקום, הם לא עושים פוטוסינתזה, אלה יצורים הטרוטרופיים, יצורים שאינם תלויים באור השמש בשביל קיום, והיצורים האלה פורחים באיזה תנאים, אתם מכירים את זה שכלבים משתינים בכל מיני מקומות, אתם מכירים את זה ביערות על רכב של גזעים רקובים וכולי, כמו שאתם רואים בתמונות האלה. אלה יצורים אידיאליים של מקום של התפרקות גדולה של חומר אורגני. ואני רוצה להציע לכם, ואני תכף אסביר את זה במודל שפרסמתי עם קולגות, כן, 5 דקות, זה יהיה בסדר. מודל שפרסמתי עם קולגות, הצענו איזה רצף של אירועים, שתכף אני אתן לו פרשנות. שבסוף תקופת הפרם, חיים להם יערות מחט ביבשה ובים אותן עצות ועולם חי, עולם חיים שלם שאנחנו ראינו כבר קודם, אלא שבמעבר בין הפרם לטריאס קורה משהו שמוכחדת בו כל האוכלוסייה, אנחנו ראינו שכל האוכלוסייה של הצמחים למשל מוכחדת,
ראינו את זה בריינצ'ארט הזה. ואז מה שקורה כשיש הכחדה אדירה, יש המון מה? המון מזון למי? ליצורים הטרוטרופיים כמו פטריות שלא ניזונים, לא זקוקים לאור השמש. ראינו מהעדויות מפחמן 13 שיש הפסקה בפוטוסינתזה, זאת אומרת, מי שיחגוג כאן, האופורטוניסט שיחגוג כאן, זה מי שמסוגל להתקיים ללא אור שמש ולהסתלבט אם תרצו על, על נוטריאנטים בכמות עצומה, על, על חומרי מזון בכמות עצומה, בתנאים של חומציות מאוד גבוהה בקרקע, ואלה הפטריות, אלא שבינתיים אין פוטוסינתזה, אין התחדשות. ולכן, תכף, זה נגיע לזה, אני משאיר את הפואנטה, טוב שרמת לי להנחתה. מכיוון שכבר ראינו שאין פוטוסינתזה, אז גם אין התחדשות של חומר חי, אז גם עולם הפטריות הזה הוא קצר מועד, וברגע שהוא סיים לחלות את מאגר החומר האורגני הרב, בזה הם מתות. ולכן אנחנו רואים שכבה מאוד מאוד דקה של כחצי מטר עד מטר של פטריות, ואני הייתי יחד עם קולגות מהולנד שגילינו את השכבה הזו, כי תמיד פספסו אותה. כי זו שכבה קטנה, צריך לעבוד ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה בשביל לזהות אותה. ברגע זהית, אתה יודע מה לחפש. עכשיו שאלדרו, כיום את האירוע הזה מכירים בכל העולם. המפה הזו היא ישנה יחסית, כמעט כל יבשת, כמעט בכל מדינה שבדקו ברמה גבוהה, הגיעו לשכבה הזאת. ועכשיו השאלה הגדולה, איך משמידים 95% מאוכלוסיית כדור הארץ, ללא שום אינדיקציה לפגיעה מטאוריטית, ובצורה שבה הפטריות שחיות בתנאים של חומציות גבוהה, בתנאים שאין פוטוסינתזה, איך, מה הן בעסק הזה? ואנחנו טוענים, מייקל רמפינו ואני, והנק פישר מאוניברסיטת אוטרכט בהולנד, שניתן להסביר את כל התופעה הזאת על ידי גשר חומצי שמקורו וולקני. כשהתחלנו להעלות הרעיון עדיין לא ידעו על הסייביריאן טראפס, על המדרגות הסיביריות, שהן היום הוולקניזם הכי גדול, הסלעים היו מצויים, שמצוי בעולם, הסלעים היו מצויים 5 קילומטר מתחת לאדמה, לא ידעו עליהם באותו זמן, היום אנחנו מכירים את התופעה שיכלה לספק. אתם יודעים שיש התפרצות וולקנית, הרבה גזים, לא בכל סוג של התפרצות וולקנית, אבל גזים רעילים רבים פורצים לאטמוספירה. ברגע שהם פורצים לאטמוספירה, הם מסוגלים להחמיץ, לגרום לחומציות מאוד גבוהה של האטמוספירה, עם גשם, גופי מים, גבי היבשה. השאלה איך מפזרים את זה כמו שטיח אחיד על פני כל כדור הארץ. צריך איזה מנגנון שיפזר את כל האבק הזה, ופה בא לעזרתנו זרם הסילון. כל מי שיצליח להזריק גרגר אבק לגובה של 10 קילומטר, 10 קילומטר מעלינו פחות או יותר, בגבול בין האטמוספירה בין האטמוספירה התחתונה והאטמוספירה התיכונה, אנחנו עובר זרם שזורם ממערב למזרח במהירות כמה יוב? 200 עד 400 קמ"ש, זרם קבוע שמהירותו גבוהה, זורם ממערב למזרח, וכל מי שיצליח להזריק לתוכו גזים רעילים, אבק, מה שזה לא יהיה, הוא מסחרר אותם ומפזר אותם על פני כל כדור הארץ, ולאט לאט הם יורדים יחד עם המשקעים לתוך האוקיינוסים, ביבשה, מעלים את החומציות, מורידים את ה-pH של גופי המים, בסופו של תהליך משמידים את כל מה שיש על פני כדור הארץ. עכשיו, ולסיום, אני לוקח את זה מהעובדות הגיאולוגיות. תיארתי לכם שני מנגנונים של יצירת אסונות מהחלל, והבטחתי שזה יהיה קשור איכשהו לאבולוציה. אנחנו מכירים שני מנגנונים אבולוציוניים, שני אסכולות באבולוציה. כולכם מכירים את הגישות הדרוויניסטיות שאומרות, שאתם רואים אותן פה בגרף האלכסוני הזה, מעל זקנו של דרווין, שאומרות שהאבולוציה, שהשינוי האבולוציוני הוא תגובה לשינויי סביבה, והוא מתפתח באופן איטי, הדרגתי, ממצב א' למצב ב' דרך אינספור דרגות ביניים. ואילו התיאוריה שנוסחה כבר ב-75 על ידי אלדריץ' וגולד, פה אתם רואים את התמונה של גולד, שאתם מכירים אותו מאצבע הפנדה וספרים אחרים, טוענת שהאבולוציה מתרחשת בקפיצות. התיאוריה נקראת punctuated equilibrium. היא בעצם זמן ארוך ללא שינוי, ובבת אחת ספיסיאציה, יצירה אדירה של מינים, ושוב שקט ארוך. אני תומך ב... אני חושב שהגישה של אלדריץ' וגולד היא יותר מדויקת, מתארת יותר מציאותית את העולם, ואני אטען בהרצאה הזו שהמנוף לשינוי הזה
הוא אירועים קטסטרופליים, אירועים בעלי אופי קטסטרופלי, או במילים אחרות אני אתכן שההכחדות, הם אותו פוש שגרם לשינוי הדרמטי שבאבולוציה. אם תראו את זה במונחים של הקפיצות האלה פה שאתם רואים על המסך בצד ימין, ונראה את זה פה, בבסיסה של כל קפיצה כזו עומד אירוע הכחדה. למשל, ההכחדה בגבול פרם-טריאס גרמה לקפיצה אדירה בהתפתחות הזוחלים, הדינוזאורים התחילו רק אחר כך. הכחדת הדינוזאורים בגבול הקרטיקון טרצייר גרמה להתפתחות כל מה שאתם מכירים היום, ציפורים, יונקים, כל אלה היו כבר קיימים, רק היו דחויים בשוליים. ברגע שההכחדה רוקנה את המתחרים, המערכות האקולוגיות נפתחו, אותם יצורים התחילו לפרוח. אז ההכחדה הזו, אם ככה, היא מנגנון של שינוי לא רע. לא נעים להיות בו. היא מנגנון שינוי לא רע ליצירה של שינוי מאוד מהיר. ולסיום אני רוצה לבחון את השאלה האם הכחדות המוניות גם רלוונטיות לחברת בני האדם. ובחרתי להציג לכם את זה פה דרך אחד ההכחדות ההמוניות הכי גדולות, אולי הגדולה מכולן, היא ההכחדה של המגפה השחורה, הדבר, שחיסל בין חצי עד שליש מאוכלוסיית אירופה בין 1346 ל-1352. אם שמת לב, מנגנון של הכחדה כזה דורש שגוף חיצוני בכלל יגרום לו. משהו אחר, חיצוני למערכת, מטאורית שפגע. סדאט שהחליט להילחם במדינת ישראל. זה הייתה איזה מין רמז לאופן שאנחנו מגיבים לשינויים. המגיפה הזאת מגיעה על ידי חיילים איטלקים שמגיעים נגועים בדבר ממלחמה באיי קרים. אלא שהדבר פורץ רק אחרי שהאינקובציה מושלמת, מושלמה אינקובציה של המחלה. והיא מתפשטת בהירות בגלל הסניטציה, אבל תוך הגרועה, אבל תוך שבע שנים היא עושה עבודה עצומה. אבל מה עושה המגיפה השחורה? אני אטען שהיא מנוע אדיר באבולוציה של אירופה. זאת נקודת הפתיחה של אירופה שיוצאת אל התקופה, תחילת המעבר לתקופה המודרנית. כי מה קורה במגיפה כזו? מי מת? אמנם מתו חצי עד שליש, אבל מי זה המתים? הזקנים בדרך כלל. נשארים צעירים. אחרי המגפה השחורה אירופה היא צעירה ועשירה, כי הזקנים מתו, הורישו את רכושם, הכסף לא הלך במגפה וגם הבתים לא הלכו, אז נשארת יבשת הרוסה עם צורך בהרבה כוח עבודה, עם אנשים עשירים מאוד ודרישה לכוח עבודה. אנחנו רואים אחרי המגפה השחורה, אנחנו רואים את ראשיתן של הגילדות, התארגנויות כוח עבודה, אנחנו רואים את החלשות הכנסייה, כי אחרי אסון כזה נורא אין אלוהים, כמו שאמרו באושוויץ אין אלוהים. זה בדיוק אותו דבר שראינו אחרי השואה. הכנסייה השתחררה, דקמרון למשל, נכתב ב-1353, שנה אחרי סיום המגפה השחורה. אפשר לצפצף על איסורי הכנסייה סוף סוף. והכנסייה אסרה על הדבר החשוב ביותר לבנקאות, זה הריבית. אחרי המגפה השחורה יש ריבית, יש בנקים, יש מערכת כלכלית שמתחילה להיראות מודרנית. אז המסקנות מהכחדות המוניות היא קצת עצובות אבל קצת אופטימיות. היא אומרת שמערכות ביולוגיות וחברתיות, גם לפי מה שהצעתי כאן למחשבה לפחות, אבל הביולוגית זה די ברור, משוללות מנגנונים לביסות עצמי. יצור כמו דינוזאור זה יצור שהביולוגיה הייתה צריכה לבלום אותו, לפני שהוא נהיה ענק שצריך כל כך במזון צמחי, כל כך שביר ורגיש לשינויים וצריך אסון חיצוני בשביל להכניס את המערכת הזאת לפרופורציה. האסון הזה מוביל גם לפתיחה של עולם חדש, שלפני היווצרותו לא היה אפשרי. אז אולי זה לא נעים להיות הקורבן של אסון טבע, אבל אסונו של הקורבן לפחות תורם לאבולוציה, ומי שזה מנחם אותו, שיהיה בריא. תודה.